עכשיו ב-101.5 התחנה, תחנת רוח, פרשת השבוע עם הרב קוטי. 101.5 עשתה שבת בעיירת צ'רנוביל אצל האדמור שלהם, האדמור מצ'רנוביל. ישבו איתו, שמעו דברי תורה וחוו חוויה רוחנית. במוצאי שבת, כשהם הגיעו לחזור, הם משוחחים ביניהם על החוויה הרוחנית שהם חוו. היה שם גם כן, ביחד איתם, אחד הסוחרים. הוא אדם פחות חסיד של אדמור מצ'רנוביל, אדם סוחר שגם הגיע לקבל ברכה, ועניין אותם מאוד לראות מה הוא הצליח לקבל שם, איך הוא היה שייך פה לכל האירוע. אז הם שואלים אותו, סליחה, מה קיבלת מהשבת? תספר לנו קצת, תשתף אותנו. אז הוא אומר להם, הייתה לי חוויה מיוחדת מאוד. הייתה שבת מאוד מאוד מיוחדת. מהשבת עצמה קצת פחות קיבלתי. מה שמאוד קיבלתי ממנו זה ממוצאי שבת. מהשיחה שלי עם הרבי מצ'רנוביל במוצאי שבת. נכנסתי לרבי, והרבי שאל אותי איך הולך לי בתפילה. אז אמרתי לו, רבי, אני בבוקר קודם כל הולך להביא את הסחורה מהשוק, לקנות את הסחורה, ולאחר מכן אני הולך להתפלל. אז יוצא שאת התפילה אני עושה קצת יותר מאוחר ביום, כי אני לא רוצה לפספס את קניית הסחורה האיכותית בשביל פרנסתי. אומר לו הרבי מצ'רנוביל, אני רוצה לספר לך סיפור. היה נער שעשה עסקים, ושהוא נסע בחזור לביתו, הוא התארח באכסניה, והגיע שבת קודש, הוא מתלבט מה לעשות עם הכסף שאצלו, אז הוא אומר, בוא נפקיד אותו אצל בעל האכסניה, רק בוא נספור לפני באמת מה יש לי כאן. הוא סופר והוא רואה שישנם 12 מטבעות זהב ומטבע אחד של כסף. הוא מביא את השקית לבעל האכסניה ועוברת עליו השבת. במוצאי שבת הוא מבקש מבעל האכסניה בחזרה את הכסף. הוא לוקח ומתחיל לספור את המטבעות הזהב. הוא סופר וסופר, 1, 2, 3, 10, 11, 12. ואז ככה הוא מסתכל בשקית, והוא אומר, רגע אחד, איפה המטבע כסף? אז בעל האכסניה אומר לו, רגע, מה החשש שלך? אומר לו, אני חושש את מטבעות הזהב החזרת לי, אבל את מטבע הכסף לא החזרת לי. צוחק בעל האכסניה ואומר, תגיד לי, אם החזרתי לך את כל מטבעות הזהב, אתה חושש שאת המטבע הקטנה של הכסף אותה דווקא גנבתי ממך? וכמובן שהוא מצא אותה מתחבא באחת מחריצי השקית. אומר לו האדמור מצ'רנוביל לאותו סוחר, אם הקדוש ברוך הוא דואג בעולם לכל כך הרבה דברים, הוא דואג לך. הוא דואג לך שתקום בבוקר אחרי שאתה מחזיר את נשמתך לבורא בלילה. הוא דואג לך לנשום, הוא דואג לך לחיות, הוא דואג לך שתוכל לאכול ולהוציא צרכים, הכל הוא דואג לך. שיגמר לך הסחורה, זה אתה חושש שהוא לא ידאג לך? תתפלל קודם כל, קודם כל תתעסק באמת במה שנכון, ואל תדאג. הקדוש ברוך הוא ישלח לך את הברכה מאיפה שהוא צריך לשלוח לך.
אז צהריים טובים לכל המאזינים, ערב שבת שלום לכל המאזינים של 101.5 התחנה. אנחנו נמצאים בערב שבת קודש, פרשת שלח. שלח לך אנשים, המרגלים, המרגלים. ואנחנו רוצים לראות מה אנחנו לומדים אלינו, איך אנחנו בוחרים באמת בדברים הנכונים, איך אנחנו יודעים איך הקדוש ברוך הוא ידאג לנו לכל הפרטים, ולא נחשוש כמו שהמרגלים חששו בפרשה שלנו. נדע באמת את הכוחות שיש בנו. אנחנו גם נמצאים שבת מברכים, מברכים של חודש תמוז. אז זאת שבת מיוחדת, שבת עם הרבה כוחות. מתחילים. אז למה, למה? למה המרגלים מקבלים עונש? מה? הקדוש ברוך הוא רצה שיהיו מרגלים אחרי שעם ישראל ביקש. והמרגלים הולכים ובודקים את הארץ. הם חוזרים ואומרים באמת מה שהם ראו. למה הם מקבלים עונש? הם ראו שבאמת יש שם בני ענקים, אז זה מה שהם אמרו, יש בני ענקים. מה הבעיה? הם עשו את שליחותם. הם הוציאו את דיבת הארץ רעה. נכון, כי זה מה שהם ראו. וקשו מהם ללכת ולטור את הארץ ולבדוק אותה. עשו את שליחותם. אז זהו. מה שביקשו מהם, מהמרגלים, ביקשו מהם וראיתם את הארץ, הטובה היא עם רעה, היש בעץ עם עין. לכו תבדקו, לכו תראו. זה מה שביקשו מהם. לא ביקשו ממכם להסיק מסקנות. לא ביקשו ממכם לבוא ולומר, לא נוכל לה, החזק הוא ממנו, אנחנו לא יכולים ללכת ולכבוש. מה אתם מגיעים ומורידים את רוח העם? לא ביקשו ממכם. ביקשו ממכם להגיד מה אתם רואים. לא ביקשו ממכם להגיד אם אפשר לכבוש או לא. ההפך, תבואו תגידו, אנחנו יודעים את הכוח שהקדוש ברוך הוא נותן לנו. והקדוש ברוך הוא יכול באמת להכניס בנו כוחות לנצח את הכל. אל תפילו את העם. תחזקו את העם. גם בתקופה הזאת שלנו. עם ישראל עובר דברים קשים. השאלה, מה אנחנו עושים? האם אנחנו מגיעים ומספרים את הדברים, אבל מכניסים בתוכם גם ייאוש ומסקנות, מסקנות כאלה שיכולות לגרום לאנשים לעשות דברים נגד מה שהקדוש ברוך הוא רוצה? איזה מסקנות? איזה דברים? הקדוש ברוך הוא רוצה שנהיה פה בעולם עם שמחה, שנעבוד את השם מתוך שמחה. אל תביאו מסקנות כאלה שמפילות את רוח העם. אנחנו לא מסוגלים, אנחנו לא יכולים, אנחנו לא. תביאו חוזק, תביאו עוצמה, תביאו מסקנות חיוביות. יש לנו תמיד את הסלנג הזה שאומר הכל בראש. ישנו סיפור מבעל התניה שהגיעו אליו אנשים ליחידות לבקש ברכה במז'יבוז'. עמד אצלו אדם אחד, נכנס לבפנים, שאל אותו הרבי, נו, מה קורה אצלך באודסה? הוא היה גר שם באודסה. הוא אמר לו, רבי, המצב על הפנים. המצב דפוק. המצב לא טוב. לפניו נכנס אדם שהגיע ואמר לו, רבי, אני מאודסה. ושואל אותו הרבי, אדמור הזקן, נו, איך באודסה?
הוא אמר לאדמור הזקן, באודסה מצוין, אנשים מתפללים, אנשים לומדים, הכל פה טוב. הרבי הגיע ונתן לו שתי מטבעות זהב. כשהוא יצא החוצה, הוא פגש את האדם השני מאודסה שממתין להיכנס. אז שואל אותו, תגיד לי, מה אמרת לרבי? אמר לו, אמרתי לרבי שהכל באודסה מצוין, והכל שם טוב, והכל מוצלח. נו, ומה הרבי הביא לך? הרבי הביא לי שתי מטבעות זהב לברכה. הוא אמר, הוא הגיע ושיקר, והרבי נתן לו כמה מטבעות. אם אני אבוא ויגיד את האמת, יגיד באמת מה המצב באודסה שהוא על הפנים, הרבי ייתן לי הרבה יותר. אז הוא נכנס לרבי. הרבי שאל אותו, נו, איך באודסה? הוא אומר לו, רבי, באודסה המצב על הפנים. אנשים לא מתפללים, אנשים לא עוזרים אחד לשני. אנשים לא רואים בכלל ממטר אחד את השני. הרבי הביא לו מטבע אחד ובירך אותו בברכה. הוא אומר לו, רבי, אני חייב לשאול. החבר לפני גם מאודסה, ואני יודע שהוא שיקר, שהוא שיקר לרבי, ואמר לרבי, כאילו הכל מצוין באודסה. והרבי הביא לו שתי מטבעות. למה? הוא משקר והוא מקבל יותר ממני שאני אומר את האמת. הרבי אמר לו, כל אחד והאודסה שלו. זה לא שבאמת זה טוב באודסה או לא טוב באודסה. כל אחד איפה שהוא חי, זה מה שהוא מכירים כלפי חוץ. גם עכשיו, שאנחנו נמצאים במצב שיש לנו ניסיונות גדולים, אבל בואו נראה את הטוב, בואו נחיה את הטוב, בואו נחפש את הניסים שקיימים בכל המלחמה הזאת. בואו נחפש איך מחזקים את העם. איך אנחנו נהיים מרגלים טובים, מרגלים שמפיחים רוח של תקווה ורוח של שמחה. אז למה המרגלים מקבלים עונש? כי הם הסיקו מסקנות והפילו את העם. אבל רגע, איך בכלל יכול להיות שהמרגלים חוטאים? הרי אנחנו יודעים מי הם היו. ראשי בני ישראל הם, הוא לקח את ראשי השבטים, ומהם הוא ביקש ללכת ולתור את הארץ. איך יכול להיות שהם אלו שחוטאים? משה שולח 12 מרגלים כאלה שהם ראשי השבטים. איך? איך ראשי השבטים חוטאים? שימו לב משהו מעניין. המרגלים באמת, מסביר הרבי מלובביץ', מלך המשיח, המרגלים הם צדיקים. מה שהמרגלים באמת רצו בפנימיותם, הם רצו קדושה. הם חיו לפני זה במדבר, הכל היה להם שם ניסים, המים הגיעו מבערה של מרים, המן יורד מן השמיים, סלב יש להם שם על האש מתי שהם רוצים, הבגדים גדלים ביחד איתם, חיים בניסים, כי המדבר זה היה צורה של ניסים, חיו חיים רק רוחניים, לא היו צריכים להשקיע בארציות, בארץ, בלחרוש את האדמה, בהתעסקות עם דברים של גשם, רק ברוח, רק ברוחניות. הם אמרו, אנחנו לא רוצים להיכנס לארץ, אנחנו רוצים להתעסק עם רוחניות, רק עם קדושה, רק עם חסד, רק עם תורה. וזה מה שהם אומרים, ארץ אוכלת יושביה, הארציות, זה שנתעסק כל היום עם לחפור אדמה, עם פירות ענקיים, הכל שם גושם. זה יאכל אותנו, את יושביה, כשנגיע, נהיה מונחים רק בעולם. עולם זה אלם, הוא מסתיר על קדושה, לא נוכל להיות מונחים בקדושה. מה עונה להם בחזרה? כלב בן יפונה. אם חפץ בנו השם. אתם חושבים
שבמקום כזה של מגיעים כבר לתקופה כזאת שהיא בלי ניסים, במילים אחרות, אתם כבר לא במדבר, כבר אתם צריכים לעבוד בשביל לקבל משהו, אתם חושבים שלא תוכלו להכניס שם קדושה? לא ולא. אם חפץ בנו השם, הכוח פה זה לא של השם, לא שלכם. זה חפץ, זה רצון של הקדוש ברוך הוא, השם חפץ בזה. וכשהשם חפץ במשהו, הוא יכול לעשות גם ניגוד הפכים. הוא נותן לכם כוחות להכניס קדושה גם בתוך העולם הזה. גם אם תבואו ותעבדו את האדמה, תוכלו להכניס קדושה. אז מה החטא שלהם? זה החטא שהם חיפשו לא לעבוד. הם חיפשו להיות מונחים רק בתורה ורק בקדושה. הם לא הבינו שהמטרה היא להכניס בתוך הארץ את הקדושה. כן, להיות בבית הכנסת בזמן התפילה ואז להיות מונח בקדושה זה מצוין, אבל החוכמה היא כשעזבת את בית הכנסת, כשהגעת הבית, הגעת להתעסק עם הילדים, עם החלפת טיטולים, עם בישולים, עם דברים שנראים לך כאילו מה, גשמיים, עולם הזה, לא ולא, זאת הקדושה, פה אתה תכניס קדושה. את זה תעשה מתוך שמחה ותדע שאתה או את בונים ככה את ביתו של הקדוש ברוך הוא. אם חפץ בנו השם, זה הרצון של השם, פה אנחנו מכניסים והופכים את הכל לדבר גדול, לעולם של קדושה. הניסיונות הגדולים הם מחוץ לעולם כזה של קדושה, ושם הקדוש ברוך הוא נותן לנו את הכוח להתגבר. ישנו סיפור על, ככה לפני סיום, ישנו סיפור על אדמו"ר הצמח צדק. יום אחד אברהם, הוא היה אחד מעשירי העיירה, הגיעו אליו ואמרו לו, אברהם, אל תשאל, הספינה שלך נשרפה כולה, כל הציוד בפנים, כל הרכוש, הכל. הוא התעלף. העירו אותו, הוא עוד פעם שמע את זה, עוד פעם התעלף. ככה, כמה וכמה פעמים. הגיעו לאדמו"ר הצמח צדק, וסיפרו לו, אז הוא אמר לו, לא נשרפה לו הספינה, אל תחששו, הכל בסדר. לא הבינו, כאילו, מה התשובה הזאת? אחרי דקה נכנסת אישה ואומרת, סליחה, סליחה, הייתה כאן טעות. זאת לא הספינה שלו. באמת לא נשרפה לו הסחורה. אז שאלו אותו, רבי, איך אתה ידעת? איך ידעת? הוא אמר, הקדוש ברוך הוא נותן לכל אדם רק ניסיונות כאלה שהוא יצליח להתגבר עליהם. כשראיתי שהוא לא מסוגל להתגבר על הניסיון הזה, כי הוא מתעלף כל רגע, הבנתי שהקדוש ברוך הוא לא נתן לו את הניסיון הזה. אז חשוב שנדע, כל דבר שקורה בעולם, הקדוש ברוך הוא נותן לנו כוח להתגבר עליו. גם כשמגיעים לארץ, לארציות, לעבוד בדברים שנראים לנו קשים, וקשה לנו להתגבר עליהם, יש לנו את הכוח של הקדוש ברוך הוא. אז נאחל לכולם שבת שלום ומבורך. לא לשכוח, שבת מברכים, לומר את ספר התהילים, זה מביא ברכה לכל המשפחה. שבת שלום ומבורך ובשורות טובות.